מה הסיפור? אז ככה, אני מבינה שכל המציאות שלי, בעצם כל מה שאני רואה, כל מה שאני באה איתו בתקשורת, הכל זה אני. השתקפויות שלי, חלקים שלי שבאים לידי ביטוי בכל מיני צורות. ו... אני? או הכל זה אני או הכל קשור אליי? הכל זה אני. אני, אני? כן. זאת אומרת, זה אני, כאילו. כן, גם. מה גם? השתקפות של חלק ממני. אז לא את, השתקפות. ביטוי שלי. לא את, השתקפות של... נו, אז? אז אני שואלת... לא, מה זה אני? מה, אני? זה את? כן, זה אני. אם עכשיו אני זורק את זה החוצה, כי אם הבועד בזה אכפת לך? לא, החוצה זה גם אני. שהיא תענה. אתה שומר לה את זה, אבל זה מה שהיא אמרה. נכון, עזוב, זה קשקוש. אליי מקורא, אבל זה מה שכתבת בספר. אז מה? קשקוש. אבל מה שאני רוצה לשאול, זה, יש הרבה מאוד דברים שאני רואה במציאות שלי, אנשים, צורות, שאני לא מרגישה שהם ברמת הסמליות, שהם מבטאים משהו ממני, אז אני שואלת, כאילו, הם סוג של תפאורה מבחינתי. אז מה זה מסמל, כאילו, מה זה משקף? איזה חלק בתוכי זה משקף? מה הרגל שלך משקפת? את הרגל שלי. אז למה אכפת לך מה השולחן משקף? אמרת שזה את, לא? כן, אבל... אז מה זה משקף? זה שולחן? מה את צריך לשקף? אני מנסה להבין מה המשמעות... מה המשמעות של הרגל שלך? שזה הרגל שלי. נו, זה השולחן. מה הבעיה? אבל אין לו שום קשר אליי. אמרת שזה את. אין לו קשר אלייך? אז מה את רוצה ממנו? אני מנסה להבין האם זה באמת אני. את אמרת שזה את. מה זאת מנסה להבין את זה? אני חוזרת בי. מה? אני חוזרת בי. כן. אני מנסה להבין האם זה אני. אני מנסה לאמת את הרעיון הזה. אז מה, עוד פעם, אז מה התחלה? מה את רוצה לדעת אם השולחן זה את? השולחן, כל מיני צורות. מה את חושבת? זה את? זה לא את. הרגל שלך זה את? חלק ממני. מה אני שאלתי? הרגל שלך זה את? כן. אוקיי, והנעל? פחות אני, אבל גם. זה את? לא. גם השולחן זה לא את. את אומרת, זה רק את? אני לא יודעת, היא שאומרת אני לא מתכוונת לנעל. אז השולחן זה גם לא את. מה מסובך לך? מה את רוצה להבין? אני מנסה להבין. אני מנסה להבין את הרעיון הזה, לאמת את הרעיון הזה שאני זה המציאות. איזה רעיון? שאת זה המציאות? כן. שכל המציאות זה אני. מה זאת אומרת שכל המציאות זה את? כל מה שקיים במציאות, כל מה שאני רואה, כל הצורות... זה? כל המציאות זה? אני. מה זה אומר זה אני? זאת? זה לא יכול להיות, כי זה המציאות וזה את. חלקים מהאני העליון שלי שבאים לידי ביטוי בכל מיני צורות. איזה אני עליון? אז זה לא את. גם אני. כשאני אומר את המציאות, אני מתכוון משהו אחר. אני לא מתכוון שהמציאות זה את. אני מתכוון שאת זה המציאות, זה משהו אחר. מה זה אומר? ככה, יש בן אדם אומר, אני מתכוון לזה. אז הוא שמע שאליעד אמר שהוא זה המציאות, אז הוא אומר, מה, גם זה אני? לא, לא, זה לא אתה, זה שם, זה פה, שניים שונים, אוקיי? כשאני אומר את המציאות, הכוונה היא שמה זה אני? זה אני, יש אני אחד, אין שניים, אין שלושה, אין עשרה, יש אחד, אחד שהוא ככל. זהו, זהו ש... וגם מי המציאות, וגם הוא המציאות, וגם... לא, מה פתאום, מה פתאום, היא לא המציאות, היא חלק מהמציאות. כשאתה אומרת אני, למה את מתכוונת? תקשיבי, עוד פעם. זה, אם כשאת אומרת אני את מתכוונת אלייך, אז זה לא את. סגרי נושא, בסדר? זה את, זהו, שניים שונים. אני אומר דבר אחר, אני אומר, זה כמו אצבע. נגיד שהאצבע אומרת אני. עכשיו היא מסתכלת על האצבע השנייה. האצבע השנייה זה היא? לא, אבל אם כשהאצבע אומרת אני, היא בתודעה של הגוף, אז גם זה אני. היא נכלמת. תלוי, כשאת אומרת אני, מי אומר אני? זאת אומרת אני, או זה אומר אני? אז
אם זה אומר אני, אז כל זה אני, ואם זה אומר אני, אז רק זה אני. אוקיי, זאת אומרת שמתכוונת לכל זה שאומר אני. בסדר? המציאות אומרת אני. אוקיי. אוקיי. את מסוגלת לחוות את עצמך שאת אצבע של המציאות? כאילו אני... תקשיבי, תדמייני שזה גוף גדול, והגוף מדבר דרכך. כן. אוקיי, אז עכשיו המציאות אומרת אני, והנה המציאות מדברת עם עצמה. אוקיי, אז מה השאלה? השאלה שלי היא, יש מלא דברים במציאות ש... בך, בך או במציאות? במציאות. שזה את? שאני מרגישה שאין לי שום התייחסות. אני מרגישה או חלק בתוכך מרגיש? חלק בתוכי מרגיש. לא, את מבינה מה אמרתי? את יכולה להתייחס לזה כאל חלק בתוכך. נכון. לא זה את, זה חלק בתוכך. מה, אוקיי. שאין לי שום יחס לדברים האלה שאני רואה, אני לא יודעת כאילו איך להתייחס אליהם. איזה יחס? מה את צריכה? יש לי שאלה. נגיד שנלך על הפשוט, זאת את, בסדר? כן. יש לך ציפורן, זה את, כן, מה את מתייחסת לזה? מה את מחפשת להתייחס? מה יש לך להתייחס? איזה התייחסות את מחפשת? אני מדברת על זה שכל דבר שקיים במציאות... תקשיבי, את זה הגוף שלך. אוקיי, זה הבנו. עכשיו השאלה היא מהו הגוף שלך. האם הגוף שלך זה זה, או הגוף שלך זה זה. אתה יכול להגיד הגוף שלי זה זה, אתה יכול להגיד הגוף שלי זה כל זה. מה שאת רוצה את יכולה להגיד. אתה יכול להגיד אני זה זאת, אתה יכול להגיד אני זה זה, הכל. עכשיו את שואלת איך אני אתייחס למשהו. כמו שאת מתייחסת עכשיו למשהו, איך אני מתייחסת לאצבע? אז איך אני מתייחסת? אוקיי, כשאני חולמת חלום, נכון? לא. כל מה שקורה בחלום, בסדר? כל הצורות, כל האינטראקציות, הכל זה ביטויים של מחשבות של מי שחולם את החלום, רגשות, רצונות, פחדים, נכון? אני. ביטויים של האני שלי, שחולם את החלום. אוקיי? אוקיי. עכשיו, כשאני במציאות הזאת, כביכול, אני מנסה להבין איך כל הדברים במציאות קשורים אליי. למי זה אליי? למה את מצביעה לפה? למה את אומרת אליי? אליי זה לא אלייך. מי זה אליי? מי את? תחליטי. זאת או זה? מה, מי את מדברת? אולי אני מתבלבלת. אז תתחילי מההתחלה. כשאת אומרת אליי, למי את מתכוונת? אליי ל... מה מסובך לך? יש או שזה את או שהכל את. בסדר? כן, אבל אם הכל אני לא... כאילו, אני לא יכולה להתפוס... תקשיבי, תקשיבי הפעם. מה הקשר? את עכשיו הולכת ברחוב. כן. את הולכת, היא הולכת. כן. זאת אומרת, זאת אני, זאת היא. בסדר? שתיים. כן. את יכולה להגיד, יש גוף גדול, ענק, שאת שערה, והיא שערה, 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 הכל זה נקודות על גבי הגוף הענק. ואז שאת רואה מישהו זז, את אומרת, אני מוזיזה את יד שמאל. את רואה מישהו קופץ, תראה מה אני עושה, תראה מה אני עושה, תראה מה אני עושה. זהו. מה, הכל זה את עושה. אז מה השאלה? עכשיו, כשאת אומרת אני, למה את מתכוונת? את מתכוונת אני השערה, אני מתכוונת לשערה, או אני מתכוונת לגוף? אוקיי. אליעד, אני מרגיש שזה כאילו זה ישיבה על מקיף מסוים. תחשבי שיש כדור הארץ, תחשבי נגיד שזה כדור הארץ. אוקיי, עכשיו את יכולה להגיד, זאת אני, זהו, זה זה, ואת יכולה להגיד, לא, אני זה זה עצמו. את יכולה להגיד, אני זה זה עצמו, זה עצמו אני, וכל ישות זה אני בעצם, זה לא, לא ביטויים שלי, זה אני. זה כמו הרגל שלך, היא לא ביטוי שלך, היא את. כשאת אומרת אני עכשיו, את מתכוונת בפשיטות, זאת אני, נכון? את יכולה להגיד, זה אני. הכל אני, זהו. מה את מבינה? שזה תלוי בעצם בתפיסה של אני שלי. כאילו, למי אני מתייחסת בעצם. ואז אם זה אני המצומצם, אז זה באמת רק אני. ואם זה אני המציאות, אז זה כל מה שקיים במציאות. נכון. זאת אומרת שאני עדיין לא מבינה מה הקשר שלי ל... של מי זה שלי? של מי זה שלי? הרי אתה לא מבינה של מי הקשר שלי, תשובה, אם זאת את, אם זה את, אין לך קשר, הוא שם, את פה, אין קשר, שכחי. אני מדבר שזה את. אז מה זה מה הקשר שלי? אני לא ביטוי שלי.
שלי של מי שלי? שלי של... שלך הזאתי? כן. היא לא ביטוי שלך, מה פתאום שהיא ביטוי שלך? את ביטוי שלה אולי, למה היא ביטוי אז שלך? אז היא ביטוי של כל המציאות. מי ביטוי של המציאות? היא. היא לא ביטוי של המציאות, היא חלק מהמציאות. מה זה ביטוי של המציאות? בסדר, היא חלק במציאות. תן לי שאלה. את רואה פה את הפרח? כן. את יכולה לסגור עכשיו. הפרח הוא ביטוי של התמונה? הוא חלק מהתמונה. הוא לא, בסדר, הוא חלק מהתמונה. טוב. והנקודה בצד שמאל, מה היא? חלק מהתמונה, לא, אז מה השאלה? אז היא חלק מהמציאות, חלק, חלק, חלקים, מה השאלה? אני יודע, המהות של פרח זה לא המציאות, המהות. תקשיב, אני מדבר איתה עכשיו. אל תציג. אם אתה מספיק נחמד, תפתח את זה עוד פעם שיכנס עוד לה. תלוי בשעה, תעשי ככה. טוב, לפי הסאונד. נו, כן, תמשיכי. תראו, מה השאלה? מה את רוצה להבין? ריבים? מה? לא, כנראה פשוט עשיתי... את מערבבת המון דברים בסבולגר. את אחד שואלת מה המשמעות של הדברים. מה הם משקפים עבורי? האם הם משקפים עבורי? מי אני? האם הם אני? את מערבבת המון נושאים. מה זה שיקוף בכלל? לא יודע, עירבבה פה כמה נושאים. עירבבה נושאים, עירבבה, זה משקף אותי, זה שיקוף שלי, זה ביטוי שלי, יש לזה משמעות עבורי. אל תרבבי, קודם כל תחיל לבסיס, מה זה אני? אתה יכול להגיד אני זה זה, ואז אם אני זה זה, אז זה לא אני. ואתה יכול להגיד לא, אני זה כל המציאות, ואז כל המציאות זה אני. זהו. מה מסובך? עוד פעם, את אצבע, תחשבי שאת אצבע, ואת לא יודעת שאת אצבע. אז מצד אחד את יכולה להגיד אני, זאת האצבע. את יכולה להגיד לא, מה זאת אומרת אני זאת האצבע? אם את יודעת שאת רק אצבע, אז שאת אומרת אני, את מתכוונת לגוף, מבינה? אז עכשיו את יכולה להגיד אני ולהתכוון לזה. את יכולה להגיד אני, להתכוון לכל המציאות. מה את אומרת? אוקיי. עכשיו, מבחינת השתקפות, זה כל סיפורים, זה משמעויות. את יכולה לתת משמעות, יכולה לא לתת משמעות, זה כבר עניין אחר. אבל אם אני כאן, בעולם הסיבתי, שכאן יש משמעות וכן יש... יש משמעות בעולם הסיבתי? כן. אז למה שואלת? אז אני שואלת, כאילו... כן, מה את שואלת? אם, כאילו, אני מסתכלת מהפרספקטיבה הזאת... אם יש משמעות, אז למה את שואלת מה המשמעות? אבל אמרת שיש משמעות, אז תגידי מה היא. את אומרת, אבל אני לא יודעת מה המשמעות. אני מנסה לבדוק... זאת אומרת שאין משמעות. למה... את אמרת, בעולם הזה יש משמעות, נכון? אבל זה לא אמת. בעולם הזה, לחלק מהדברים יש משמעות, ולחלק מהדברים אין משמעות. עכשיו, את משום החלטת שאם לחלק יש, אז כנראה יש משמעות. עכשיו, בוא נמצא את המשמעות של אלה שאין. אולי הפוך, אולי אין משמעות, ואלה שאת חושבת שיש, אולי גם לאמת. אבל המציאות היחסית היא סיבתית. סיבתית? אולי אקראית. איך החלטת שהיא סיבתית? ונגיד שהיא סיבתית, אז מה? זה אומר שלכל דבר יש משמעות. אז למה יש דברים שאת לא יודעת מה המשמעות שלהם? אני אולי לא יודעת, אבל... אז אולי יש משמעות, אז אולי יש משמעות לזה שאת לא יודעת מה המשמעות ויותר טוב של עבדי? אולי? נו, אז למה לדעת? אם את חושבת שלכל דבר יש משמעות, אז גם יש משמעות לזה שאת לא יודעת מה המשמעות. אז למה לברר מה המשמעות? יש משמעות לזה שאת לא יודעת מה המשמעות. לא? אם את חושבת שהכל יש לו משמעות, אז זה שאת לא יודעת מה המשמעות, גם זה יש לו משמעות, אז למה לך להילחם בזה? כי אני רוצה. מה? כי אני רוצה. מה את רוצה? לדעת. למה לך? את רוצה לדעת מה המשמעות של חלקים במציאות? תנסי להבין מה המשמעות של חלקים בתוכך. למה לך להבין במציאות? בכל תביני מה קורה איתך. מה המשמעות של... יש לך אצבע? יד? כן. יש פה קו? מה המשמעות שלו? אז את מנסה לדעת מה המשמעות שלו? תבדקי מה המשמעות אצלך בכלל. תחשבי בהיגיון, תחשבי בהיגיון. את אומרת, אם כל זה אני, אז מה המשמעות שלו? אני אסביר. כלומר, אם כל זה אני, אז מה המשמעות שלו? אבל לא, אבל יש פה יותר פשוט. לא אם כל זה אני, מה המשמעות שלו. זה אני. אנחנו כבר יודעים את זה, אז מה המשמעות של זה? יש לך שערה? על היד, מה המשמעות שלה? מה היא עושה פה? כשאת שואלת מה המשמעות שלו, זה כמו לשאול מה המשמעות של השערה.
מה המשמעות של הסללה? למה היא פה? למה היא לא שם? למה היא באורך כזה? למה היא בצבע כזה? מה היא משקפת? זה אותו דבר. מה זה שונה? אם את אומרת זה אני, אז בואי תנסי להבין מה המשמעות של כל נקודה. ואם את אומרת זה אני, אז תנסי להבין מה המשמעות שלו. אבל את אומרת, אם כל זה אני, אז מה המשמעות שלו? מה המשמעות של הזבוב? רגע, אבל אל תקפצי לאם כל זה אני, אז מה המשמעות? יש משהו שאת כבר הודעת שהוא את, נכון? זה. אז בתוכו את כבר מבינה את המשמעויות. עכשיו מה שנשאר אז רק את המשמעויות של אני יותר גדול. לא. מה את אומרת? לא מבינה את כל המשמעות. מה? אז תנסי להבין, תשאלי, אז מה המשמעות של האצבע? יש לו תפקיד מסוים. ושל השערה? מה המשמעות? יש תפקיד. תדעת את התפקיד? את יודעת מה התפקיד? לא, לכל דבר יש... באמת? רגע, כן, יש לה משמעות שהיא מחממת? אולי. לא, נגיד שכן, נגיד שכן. נגיד שכן. אז למה יש מקום שאין שערה? שם יש יקר? כי שם צריך לברור. ובמקום שלא צריך לברור. בסדר, בסדר. אז יש מקומות ש... אז הוא תפקידו לעזור לתחלופת החמצן, ויש מקומות שצריך אותו, יש מקומות שלא צריך אותו. מה הוא שונה משערה? למה את חושבת שלא יש יותר משמעות מאשר לסערה על היד שלך? אני לא אמרתי שיש לו יותר. אבל למה את מחפשת להבין מה המשמעות של משהו ולפני שמנסה להבין מה המשמעות אצלך? כי מבחינתי זה היה נוח. אם גם זה אני וגם זה אני, אז אני יכולה להבין גם מה זה וגם מה זה. נכון, אבל במקום להגיד אם זה אני, אז מה המשמעות שלו, תתחילי עם מה שאת כבר יודעת. את יודעת שזה את, אז תמצאי מה המשמעות אצלך. מבינה מה אמרתי? מה את מבינה? כן, שאם אני מחפשת משמעות בעצם, אז אני צריכה להתחיל לחפש במקום שאני בטוחה שהוא אני. שם לבדוק מה המשמעות לכל דבר. אם היית אומרת, תראה, כל מה שיש בתוכי, אני מבינה את המשמעות שלו. אז אם אתה אומר לי שאני זה הכל, אז מה המשמעות של מה שבתוכי הגדול? אבל במה שאת כבר יודעת שזה את, את עוד לא יודעת מה המשמעות. קודם תמצאי את המשמעות במה שאת יודעת שזה את. מבינה או לא מבינה? צריך להגיד משהו? כן. לגבי הקרבה, אם אפשר להגיד ככה, כאמת, האם את יותר מאמינה לזה שאת זה זה, או שאת זה זה כאילו... יותר מוחשי. יותר מוחשי לך זה האני שלך הרגיל. נכון. זה יותר קרוב לאמת, כן, את איך. כי זה אמונה, שמעת במישהו פתאום שאת זה זה. אתה החלטת על שזה אמונה. אולי הפוך, אולי עכשיו היא באמונה. גם יכול להיות. נו, אז לא. אני אבדוק את זה. אז לא מתחיל להבדוק, אמרת לה שזאת אמת. כן, באופן יחסי. אבל מי אמר זאת אמת? אולי זאת יותר שקר? יכול להיות. נו, אז למה אתה אומר זאת אמת? בסדר, אז בודקים את זה. אבל לא אמרת לה לבדוק את זה, אמרת לה זאת אמת. באופן יחסי זאת אמת. לא, לא, באופן יחסי זאת יותר שקר אולי. איך אחד זאת אמת? למה? למה אתה אמרת זאת אמת? הפוך. מה שהרגילו אותך שזה את, תשכחי. רק מה שסיפרו לך. מה אתה נהיה אחד? רגע, שנייה. לא? בסדר, הבנתי מה. החלטת שהחוויה הזאת היא יותר אמת, כי זה מה שהיא מרגישה. אולי הפוך, אולי אם היא מרגישה זה פחות אמת. אני מסתכל, אבל זה בסדר, נכון? גם אפשר להפוך את זה ליפור, נכון? נו, בסדר. נכון, דווקא בגלל שהיא לא יודעת, אז דווקא שם היא יותר לחקור. תקשיבי, שאני אומר גם שזה את, זה לא סך כל הסיפור. אחרי זה אני, יש עוד הרבה אני. יש עוד למעלה, עוד כמה, שלושה אני, בסדר? יש אחד זה אני. יש אני זה התודעה. יש אני זה המציאות. יש אני זה מקום וזמן, יש אני זה כלום, יש אני זה, אין הבדל בין יש להם, ויש אני זה, לא יודע. יש הרבה אני בשרשרת, זה לא מסתיים באני זה המציאות, יש הרבה עוד אחורה. אפשר לשאול אני לבדו, אליה. אתה היום בעונש, אתה אל תמשוך תשומת לב מיותרת כרגע. לא, דיברתי אליו. הוא היה חסר הרבה שיעור, הוא בענישה. כן, עכשיו אתה עכשיו בענישה. נו, כן. איך אני יכולה לאמת את הרעיון הזה של אני זה המציאות? מה את חושבת? למה לך לאמת אותו? מה את צריכה לאמת אותו? מה רע לך בזה שזה את? תסתפקי בזה, מה את צריכה בזה? אני רוצה גם. את רוצה גם להיות מישהו אחר? אבל למה לך? מה זה ייתן לך? שתרחי ברחוב, תראה אנשים משוגעים, תגידי זה אני, זה מה שזה נתן לך? צריך לבדוק את זה. צריך לבדוק.
אבל בשביל מה לך? יש אמר להבין באפריקה, ובסוף תגלה, בסוף תחיל להרגיש את הרעב שלהם. יש לי רצון כזה, אי אפשר להתווכח. אי אפשר להתווכח איתה. אבל גם יש לך מחשבה שאומרת לך שזה לא רק. גם איתה אי אפשר להתווכח, אז תשאיר אותה איך שהיא. אה? למה לא? כי אני רוצה יותר לבדוק. אז תבדקי. איך? לא יודע, תחפשי. חפשי, מה היית עושה אם היית במדבר? איך היית בודקת? אבל למה לך לבדוק? מה יש לך? מה אכפת לך? מבינה מה המשמעות של זה? שאם תגלי בסוף שהכל זה את יודעת מה תרגישי? את כל הכאב ראש של כולם יהיה עלייך. תארי לעצמך איזה כמה, מה יכול לצאת? היום יש לך סבל רק של עצמך. תארי לעצמך שעכשיו את כולם תצרפי אלייך. אני גם מרגיש שהכל כרצוני. הכל כרצונך? אה, אם הכל זה את, אז הכל כרצונך. כן. כן, איך הגעת לזה? כי אם אני זה המציאות. כן, אז? כל מה שקורה במציאות, אני רוצה. למה? איך? איך הגעת לזה? אולי כל מה שקורה במציאות את לא רוצה? איך הגעת לזה? אם את זה כל המציאות, אז? כן, ו... אז הכל כרצונך? איך הגעת לזה שהכל כרצונך? מי אמר? אולי אם תגלי שאת המציאות, אז תגלי שהכל זה שום דבר לא כרצונך. אולי. נו, אז את יודעת, אז לא כדאי לך אולי לגלות את זה. אני אקח את הסיכון. למה לך? אתה אומר לך שאני שכירה. אה, כן. אני שכירה, אני עצמאית. מה? אני אוהבת לחיות על הקצה. על הקצה? את נראית לי יושבת בפנים, לא על הקצה. תקשיבי, את קמה בבוקר, את קמה בבוקר, מסתכלת במראה, את אומרת זאת אני, מספיק, אל תחפשי לי עוד אני. מספיק לך את האני שלך, תסתפקי בו, קומי, לכי, תסתדרי איתו, דיינו. זה הכל, מה את צריכה? אני זה זה, אני זה שם? מה לך ולדברים האלה? סתם, במקרה כתוב בספר שהמציאות זה אני הפנימי שלך. כל מה שכתוב בספר, כן. בעמוד הראשון כתוב שאתה צריך להבין את ההפך, נכון? אז אל תאם עליי מה שכתוב בספר. את ההפך אני כבר מבינה. לא, לא נכון. להבין את ההפך פירושו שתביני שרק ההפך נכון. אז את לא מבינה שרק ההפך נכון. את מבינה שרק ההפך נכון. שרק, רק, אם את הבנת שרק, אז איך עכשיו את יש לך ספק? כי התחלתי ללמוד את זה. אז עוד לא הבנת ההפך. לא, לפני שהגעתי... מה את רוצה? מה את רוצה? להבין. מה את רוצה להבין? מה את רוצה? מה את רוצה? אני רוצה להבין. מה יש לך להבין? מה אכפת לך? זה, מה זה, את רוצה להיות הנעליים? מה זה? את רוצה שידרכו עלייך? את רוצה כל פעם שדורכים על הרצפה להרגיש שדורכים עלייך? מה את מחפשת? צרות? גם. אה? גם. תחפשת צרות? יש פה סמטה חשוכה. מה את מחפשת? מה זאת אני? מי אני? מה זה הדברים האלה בכלל? אה? מה הכתובת? הוא ייתן לך חכם. אלה, זה כתובת. אולי אתה לא יודע את התשובה, אבל הכי קל להגיד מה שאתה אומר. אז בכל זאת. יכול להיות, אתה יודע את התשובה, תן לה. אז תיתן לה את התשובה, תיתן לה את התשובה. אם אתה כבר שולח אותה לפינה חשוכה, אז אלה את הפנס. תן לה, והיא תבוא לפינה חשוכה. מבחינתך זה סוג של ספורט אתגרי. מה את רוצה? להבין את המציאות. להרגיש טוב. את רוצה להבין את המציאות? את דוברת סינית? זה לא מעניין אותי. למה? סליחה, אבל אם את רוצה להבין את המציאות, ואת לא דוברת סינית, אז יש דברים שאת לעולם לא תביני. דברים בסינית. אז להבין חלק המציאות. אז תתחילי ללמוד סינית, אם חשוב לך. חלק המציאות? כן. אז למה דווקא את החלק הזה? למה שלא תתחילי ללמוד חלקים אחרים? כי זה מה שמעניין אותי. למה זה מעניין אותך? לא, סליחה, אל תחליפי גרסאות. את אמרת, את רוצה להבין את המציאות? את יודעת איך מייצרים את מה שיש פה? לא. אז תלכי, תלמדי איך מייצרים את זה, גם מבין המציאות. יש קורס כזה? כן. יש, לשכת העבודה, מה שרוצה כל הקורסים. הסבת מקצוע. טוב, רגע, הנושא של העני הזה, הבנתי.